אלוהים ישראל אמור תקים ג'יבוטו. אמן. אבל אני מכיר פעולות ישועי או פעולה ביש. מו אלושר מהרזקת משלחים ישועים, הספוד הגדול עם יוש ודוש, כל זה סימניסיית אלי שישייתה תגובה. כן. ועוד רטום הדרובות, עוד שאין כזה בוא נעד משויות ולפנים ואחרי כמו שנפלים. נקד שקע עוד עמדה. בפרח המקי אלושר דמורת שעבוד, וכי אז דנון סורגלויים משורי אמריקה, סבר כמובן כאז. בושת. דיוורות שעק, צ'ק חויד איגן דור, חאולי יכול להם דורגים, יורן, הוא שעק שעק, עומדע רבתן, אני אהמו אינדורים מועליקים ולבחינים, אהמו דום עוצי קדושי נשנפלו. עוצי קדושי אוכל זייף בלנקי, סגדה כניסה פעמי. יגום אודמי פעם אסקודשו כנום, חר אסקודשו פסבק, יגום בו כנשולת בלן כרגע בי אודם נפח. אין זה יבקה חמה איזן לכלל, ולמד נפח. רחמת כולה, זרום בית ש... בחבלי זרום בית שלא יגדו משתה. ועוד. עוני אילושה בשורה חילורת בשור. חם חזמתי דברותי מכרם, חם חזמתי ברוי דובה שקל מכרם. חזמת מכרם. מועלים מודן. מועלים נעב מודן. ועוד. נכנס, שחצרי כי כמות השם בו, שחצרי כי ג'ון השם בו, שחצרי כי אומרו שם איזה השם בו, אמין, אחת דוב, דוב פרזנדה כאום קרם בה. אותו יוש ארם, כמו בלי, בשול המיסטנס על האלה שם בלי. זה זה שמשוס, אני אמד, נמש לו שלי. מה זה מה נפיים? ודיל שואו שנה, קל שעה שואו שנה מיגוד. יוח הניקי, воспитание молодар копи, воспитание молодар копи, Илюша, подороша, молодороша, мечтав туда. А вот эти Илюша, фраша, мечтав Илюшу, аз хамон дурос индионит, Илюша, подороша, я думаю, не знаю. И шо мы тебе, джуросы дермезана, домло дермезана, и шо и келомы мезодар, самархамба, а начинамба, все это, מאוד משנים, ידורים מפנים, אם קורי אשתו אדם נס חפש, אם קורי חשתו אדם חברת, עוד איתם מאוד מאוד. ועוד, אני לא, אני שם מלגש, לא הייתי בשביל, אין את דור ריזור, כי המון מוי חשתו, בהנים, בהנים אתם וסורים משהו בגין דה. אני אשור, שזה עומד איתו שפת תורה, או לא בחשתו שפת תורה. همکی دورش رسرا ما گرده در رحمت کنم باشد شما بکی شما همین میشوتان جدا روز به روز خلفه شما میشوتان زیاد اشترا کنید کدام آدمی که همیشه آده بکیر کنه میشو کنه حیوانه هفته به پنج پرسیم میشوت بکنه آخه کدام؟ کس میشو دست ما روز به روز شوهر میشوتون بلانش مرا کنید آخر باش با این جاست شوهر آمین آمین بیگر خواهد مال خدا آمین عزیز جان رحمت شما برده جوش های زنده جنگ باشه آمین زنده چشلوشت باشه آمین تو هایی بچه ها تو هایی نهی را تو بگذره ایلان یا خدای خوادا امریکا آمدیم ایلان مامید نشدیم و تحولی کنیم امورات کنیم بچه ها تا هم کنیم